ישראל בוחרת חזרנו. הכל גן עדן, אומר אביגדור ליברמן, לכל המתעניין בשלומו, אך לא בטוח שזו הייתה תשובתו גם בימים האלה. אין ספק שישראל היא ביתנו, אך ישראל גם יקרה לנו, כל כך יקרה, עד שיוקר המחיה הופך להיות הנושא המרכזי של מערכת הבחירות הזאת. ערב טוב לשר האוצר אביגדור ליברמן. ערב טוב. לפני שנצלול לשיחה על יוקר המחיה ועל פוליטיקה, בואו נדבר על המצב הביטחוני בדרום. ננסה להבין את הנוסחה החדשה, הג'יהאד האיסלאמי רק מאיים, ועוטף עזה הופכים לבני ערובה. תראי, קודם כל אני רוצה להביע הערכה לכל תושבי עוטף עזה. והחיים שם ממשיכים אולי מלבד שני יישובים שיותר קשה להיכנס ולצאת. בכל שאר היישובים החיים ממשיכים להתנהל. אנחנו לא יכולים לחלוק כל חומר מודיעיני. מדינת ישראל תמשיך להילחם מול הטרור, אנחנו נמשיך במעצרים ביהודה ושומרון, ניכנס גם לקסבה של ג'נין. החומר המודיעיני שאתה נחשף אליו מצדיק את המצב הזה? ללא ספק מצדיק. ראשי רשויות כולם קיבלו עדכונים. אני דיברתי עם חלק גדול מראשי רשויות, הם מבינים ומקבלים עמדת ממשלת ישראל. אנחנו גם היום הודענו, קודם כל שר פיתוח הנגב והגליל, כבר עמדנו 3 מיליון שקלים להוציא ילדים לטיולים, לסיורים, לפעילויות, מחוץ לעוטף. שמענו גם שראש הממשלה דיבר על הפיצויים, זה מתואם איתך? אני דיברתי עם כמה פעמים ראש הממשלה, אנחנו נעשה כל מה שאנחנו חייבים לעשות. גם אנחנו נטפל בערכת אותו חוק, אותה הוראת שעה, שמבטיחה הרבה הטבות לעוטף עזה. אני חושב שגם התושבים שם מעודכנים באמת עד לפרט האחרון מה מתכוונים לעשות, וכולם באמת אנחנו... בוא נדבר על כלכלה. אבל אנחנו לא נסכן, כן. מה שבטוח, לא נסכן אף תושב. בוא נדבר על כלכלה. סיימת את השנה שלך במשרד האוצר, כמעט מחקת את הגירעון. למה כמעט? מחקנו. מחקת את הגירעון ויש עודף תקציבי. מדינת ישראל יש לה כלכלה חזקה, אבל האזרחים מרגישים את יוקר המחיה, הם נאנקים תחת יוקר המחיה. למה לא להחזיר את הכסף הזה לציבור? למשל, להוריד מע"מ על מזון, תראי, על מוצרי מזון. קודם כל, מי שאומר את זה, כנראה מעולם לא עסק בכלכלה ולא מבין בכלכלה שום דבר. אז בוא תסביר. קודם כל, חוק התקציב, סעיף המרכזי זה תקרת ההוצאה. זה לא משנה כמה הכנסות, יש סכום מיקס שאתה יכול להוציא אותו, מעבר לזה אסור לך להוציא גרוש אחד, וכל העודף הולך לכיסוי הגירעון. אגב, זה סעיף תקציבי הכי גדול במדינת ישראל, קרן וריבית זה 160 מיליארד שקל בשנה. לגבי יוקר מחיה, יש באמת כרגע יוקר מחיה בכל העולם. אנחנו פחות או יותר חצי ממה שקורה בארצות הברית, באנגליה. אבל אנחנו התחלנו ממקום יותר גבוה. נכון, ומי שאשם זה מר יוקר מחיה בנימין נתניהו. שאתמול פרסם את התוכנית הכלכלית שלו. זה לא תוכנית, זה קשקושים. לא התרשמת. זה פשוט אוסף קשקושים ובדיות ושקרים. למה לא מגיע לתושבי ישראל חינוך חינם מגיל 0 עד 3? סליחה, הוא היה 12 שנה ברצף בשלטון, מעניין למה הוא לא עשה את זה. עד שנת 21, הוא השאיר פה את המצב עם אבטלה 9.2% וגירעון 10.5%. כרגע חשמל במדינת ישראל עולה חצי מזה שבגרמניה. אבל אולי זה בזכות הגז שהוציאו בתקופתו. זה קודם כל בזכות זה שביטלנו מס על הפחם, עשינו עוד מספר פעולות. חשמל היה אמור לעלות הרבה מעבר לכך. ותראי, אנחנו הורדנו בלו על הדלק, חיסכון למשפחה הוא כ-150 שקל בחוד. כמה זמן אתה מתכנן להשאיר את זה? והעלייה במחיר חשמל זה תוספת הוצאה כ-35 שקל. החודש ירדו מחירי פירות ב-18%, ירקות 4.9. אנחנו החודש נתנו לאזרחי מדינת ישראל יותר מחצי מיליארד שקלים, ישר לחשבון הבנק, מקבלי משכורות נמוכות, קיבלו ב-14 ליולי, ישר לחשבון הבנק, בממוצע 4,830 שקל, ועוד 4,200 שוטרים קיבלו בין 2,500 ל-12,000 שקלים. כלומר, אנחנו עושים יום-יום, רק שלשום, אותה ועדה מיוחדת לתקנים מיוחדים למדינת ישראל,
ביטלה 70% מהתקנים למזון שמיובא למדינת ישראל ועוד כמה מוצרים. יום-יום אנחנו נלחמים ביוקר מחייה, ויום-יום יש גם תוצאות. אני רוצה להספיק לדבר איתך על פוליטיקה. אנחנו רואים את בן גביר נוסק בסקרים, עולה למעלה, אוסף מנדטים על אותה אג'נדה שאביגדור ליברמן החזיק בשנים רבות. אני זוכרת אותך מדבר על המשילות בנגב, על חוק הנאמנות, על חילופי שטחים ואוכלוסייה. לאן זה נעלם? השתנית? שום דבר לא נעלם. אני נאמן לתפקידי. כרגע כשר האוצר, אני חושב, קודם כל צריך לטפל בכלכלה, בטח בתנאי משבר העולמי. אני אומר לכם, כשאני מסתכל על טבלה עולמית, יש מדינה אחת שהיא במצב יותר טוב מאיתנו, שוויץ. אז אתה עסוק כולך בטיפול בכלכלה ואין לך זמן להתעסק בפוליטיקה? לא, אני משתדל כרגע להתעסק ביוקר מחייה, בכלכלה, בהורדת מחירי הדיור. זה מה שכרגע חשוב. מכל הבעיות, מכל האתגרים שאנחנו מתמודדים איתם, ללא ספק זה קודם כל להוריד יוקר מחייה, להפוך דיור לדיור בר השגה, ואני לא ויתרתי על שום עמדה. על כל העמדות אנחנו עומדים, אבל תפסת מרובה, לא תפסת כלום. בטח כשר האוצר, תפקידי כרגע לעשות וינקר לשוויץ, אני חושב שיש לנו פוטנציאל גם לעבור לשוויץ. שאלה ממש אחרונה לסיום, חבר הכנסת אלי אבידר, שאתה הכנסת לחיים הפוליטיים, אמר שהגוש שלו הולך עם בנימין נתניהו, משקר לציבור כשהוא אומר שהוא לא ילך עם הרשימה המשותפת. הוא צודק, יש סיכוי שאתה, אביגדור ליברמן, תלך עם הרשימה המשותפת? אין שום סיכוי שנלך עם רשימה משותפת, מה שצריך להבין. יש שתי אלטרנטיבות. אם נתניהו, אם שותפיו הטבעים, מקבל 61, אז זה אסון גדול לעם ישראל. אם הוא מגיע ל-59, הוא פעם ראשונה מגיע לזה לא מעמדת ראש הממשלה, זה ניסיון חמישי. יש כרגע שסעים גדולים בתוך פריימריז בליכוד. בערכה, בוא נגיד ככה, סבירה, אני אומר לך, הוא לא ישר יושב ראש ליכוד. ולכן הקואליציה הבאה תכלול את ליכוד בלי נתניהו. שר האוצר אביגדור ליברמן, תודה רבה שבאת לאולפן שלנו.